ومن يوم طالع ما في واسطة. ابن فلان أو واحد اللي بيفكر عنده منصب رح ناخد الإجراءات. يعني لا سمح الله ابني بيطلع باحتفال وبيرمي، بطلب من الأجهزة الأمنية ياخذوا نفس الإجراءات عليه. أنا شفت الفيديو قبل يومين على الزلمة اللي طاخ الولد، حرام. בסופו של דבר ישראל מתנצלת בפני הירדנים על התקרית ב, לא בשגרירות, זה תקרית ב, ב, בדירה ששייכת לשגרירות. מאבטח אחד נכנס עם שני, עם שניים, אחד תקף, הוא ירה, הרג גם את בעל הבית. תסביר יותר טוב מי תקף. מה, הישראלי תקף? לא. תסביר מי תקף, כי התנצלו. בחור בן 16 שעבד בדירה, המאבטח היה אגב צריך להיות עם כמה מאבטחים. יש נוהל, לא נכנסים לבד לדירה. הוא היה לבד בדירה עם שני אנשים, אחד בעל הדירה ואחד הפועל, אם אני מבין נכון. בזמן המאבק, בזמן שהפועל תקף אותו, הפועל הירדני, תקיפה חבלנית, הוא ירה והרג גם את הפועל וגם את בעל הדירה. אוקיי, רגע, עכשיו בעסקה הזו יש עוד מקרה. ואז ראו את התמונות האלה, וזה הטריף לירדנים את השכל, שכאילו כביכול הוא גם התקבל כגיבור. אבל בוא נעשה סדר שנייה אחת. בוא נראה ממי התנצלנו, ומי התנצלנו, ולמי אנחנו משלמים פיצויים. אז נניח הרופא בעל הדירה שנהרג שם באמת כנראה בטעות, וואלה, עליי, אני אשלם לך פיצויים. היה לנו ככה, את הבחור שתקף עם מברג את המאבטח, לא יודע מה, ניסה לתקוף אותו, עליו אנחנו משלמים פיצויים. על החבר פרלמנט שצהל אמר שהוא תקף את חיילי צהל לפני 4 שנים, וחיילי צהל ירו בו, גם משלמים פיצויים. מה שמזכיר לי ציפור המרמרה, שבאו לפה טורקים וזרקו את אנשי השייטת, גם להם שילמנו פיצויים. אחלה. אנחנו אמרים שילמנו פיצויים, אנחנו טובים בזה. שנייה, אני מה שקל, מן, אז אני לא אבזבז זמן, אבל אני אשאל שאלה קשה. אנחנו לא באים בטענות לאבו מאזן שנותן כספים למשפחות של מחבלים, כי שניהם באו לפגע כאן. לא, אחד, לא, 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 לא. אחד תקף חייל. הרופא לא היה. לא, אני לא בטוב. חבר פרלמנט זה משהו. אני לא מדובר על שני המקרים. קודם כל, הייתה שם הפדיחה איומה, גם של המאבטח, גם של המדינה. הירדנים, אנחנו יודעים, מאוד נפגעו, וזה מערכת יחסים מאוד חשובה לנו, הם נפגעו מהחיבוק של נתניהו, ומהצלש, ומהזה, והם סנו את השגרירה גם לפני זה. אז לפעמים מחיר, אם אנחנו מוכנים לקבל ש-2,600 דירות בירושלים זה מחיר סביר, אז גם 5 מיליון, מה זה? 5 מיליון דולר. בשביל לשמור על מערכת יחסים כל כך חשובה עם השכנה שלנו. כן, בשביל לקנות את הכבוד של הירדנים, זה באמת לא הרבה. בשביל להתנצל, כי זה הייתה שם טעות. כבוד, זה לא תכנית עבודה. ראש הממשלה במטוס בדרך אמר לנו, שאלנו אותו, האם נעשו טעויות מצד מדינת ישראל בטיפול במשבר הזה? והוא הודה, הוא אמר, נעשו טעויות משני הצדדים, כלומר, הוא לקח על עצמו, אמר בצורה ברורה, עשיתי טעויות. מה, על קבלת הפנים? הוא לא פירט מה, אבל הוא אמר, עשיתי טעויות. רגע, זה לא טעות הייתה. שניים, הוא אמר שהשגרירה שלא תחזור לירדן, אני יכול להגיד לכם את זה פרסום ראשון פה, היא תקבל תפקיד ראוי במקום אחר, בשירות החוץ הדיפלומטי של מדינת ישראל. אחלה, אבל בינתיים כבודנו מול הירדנים. אבל מה זה הכבוד? לא, אני באמת, אני מאוד אוהב כבוד. אני שואל אותך, אם את עומד, לא, אז מי, לא, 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 אל תשחקי לי. למה? והיא במקום אני שואל אותך שאלה. רגע, שנייה, אני אפנה אליך. אוקיי. והיא אמרה שאלה להגיד. סליחה. סליחה, תודה. לא, אני אמרתי שמה שקלמן. בבקשה, אני שואל אותך, את היום יושבת בראשות, את ראש ממשלת ישראל. האמריקאים באים ואומרים לך, אנחנו סוגרים את המשבר הזה, משבר שנראה נכון, היה מחבל, ואחר כך גם אנחנו עושה, אני לא בא ואומר. את אומרת להם, לא סוגרת את המשבר? לא סוגרת את זה ככה. ולא בגלל שאין לי, ולא בגלל שאין שום חשיבות. ראש הממשלה אמר, הוא חלשלוש, רופס?